שלום לכם ולכן חדר החדשות עם כל מה שקרה היום. הממשלה צפויה להכריע אם השלב הבא בפתיחת המשק יתעכב. במוקד הדיונים, מתי ישובו כיתות זין עד יוד לבתי הספר אחרי חודשים של למידה מהבית. ראש הממשלה מאשר הבוקר בכאן רשת ב' שהאיראנים הם האחראים לפיצוץ בספינה במפרץ הפרסי. האיראנים מצידם מגיבים, מכחישים ואומרים שהאשמות נועדו לצרכים פוליטיים. האם החיסון של פייזר פחות יעיל לאנשים שסובלים מעודף משקל? מיד פרטים נוספים על מחקר שבוצע באיטליה, וגם הרעיון שמטלטל את בית המלוכה, הבריטי כמובן, הדוכסים הרי ומייגן, בשיחה חשופה עם אופרה ווינפרי. הנה נתוני הקורונה העדכניים, 3,089 חולים הובחנו ביממה האחרונה, 742 חולים במצב קשה, 5,758 בני אדם נפטרו מתחילת המגפה, ויותר מ4,700,000 בני אדם התחסנו במנה אחת לפחות. מיד נהיה עם הכתבים שלנו במוקדים השונים, תכף נראה אתכם, הנה, אבל קודם כל אליך, עמיחי שטיין, בשעה הזאת ישיבת הממשלה מתכנסת, באלה נושאים הם צפויים להכריע, עמיחי. אז צריך לומר, שני נושאים מרכזיים שעל הפרק, אחד זה כל הנושא של מערכת החינוך, בשאלה מתי פתחו סוף סוף כיתות זין עד יוד. ראינו אתמול את ההצהרה שזה אמור לקרות השבוע, את אותה הצהרה חגיגית, אבל נזכיר שאתמול וגם הבוקר בראיונות טענו בכירי משרד הבריאות שהם לא התקנו במהלך שזה אמור להיפתח השבוע, והם כמובן מתנגדים לזה בצורה נחרצת, כי הם דורשים שבועיים בין שלב לשלב. ומה לעשות, הנה היום אנחנו מגלים שמערכת החינוך הולכת להיפתח ביום ראשון, אבל מי שכנראה לא ידע על זה, זה שר החינוך גלנט בעצמו. כלומר, כל פעם דואגים שאנחנו רואים היום אותו מצייץ, אומר, אנחנו ערוכים כבר לפתיחה היום מחר. שומעים על כך שזה יתחיל רק בראשון, ממש יוצא אותו ציוץ וסרטון שלו, שבו הוא אומר, כן, זה הולך לקרות עוד רגע, אז זה יפה שכל פעם דואגים לא להתקן מישהו אחר במהלכים. אז זה אחד הנושאים המרכזיים, מתי החינוך הולך להתחיל לפעול. אגב, כשזה יפעל, ברור לכולם, מדברים על יישובים צהובים וירוקים, ואותם אזורים כתומים בהירים. בהירים, אחוז התחסנות גבוה. ברור לכולם, אגב, שזה הולך להיות, להיפתח ממש בתקופה הקרובה, שאלה אם זה השבוע או שבוע הבא, זה מה שעומד עכשיו לדיון בממשלה. מה לגבי החוזרים ארצה? יש התפתחות בעניין? והנושא המרכזי זה אותם חוזרים ארצה. ממש לפני זמן קצר, יושב ראש כחול לבן בני גנץ אומר בישיבת הממשלה, שכל המתווה הזה של, וכל ההתנהלות של ועדת החריגים ממש לא נראה, לפחות לשרי כחול לבן. הם דורשים מתווה אחר שיאפשר הרבה יותר, להרבה יותר אנשים לפנות ולהיכנס ארצה, בטח שאנחנו מדברים בתקופת בחירות, שאנשים רוצים לבוא ולהצביע בישראל. ולכן, בכחול לבן כרגע דורשים, מה שנקרא, מתווה קצת יותר משוחרר מבחינת מי יכול לחזור ארצה ואיך זה אמור לעשות. גם זה הנושא השני כרגע בישיבת הממשלה. יש עוד, אגב, שלל נושאים אחרים, צריך לומר, שלא קשורים לקורונה, אבל כאמור, אותן בעיקר, עיקר ההתמקדות של לא מעט אנשים, זה מה יחליטו בשאלה של גם מערכת החינוך כיתות זין עד יוד, וגם בנושא מי יוכל לחזור לחול. אגב, כרגע לא מדברים על פתיחת נדבג בצורה משמעותית הרבה יותר ממה שעכשיו. כלומר, זה לא שאנחנו מדברים בעיקר על מי יוכל לחזור ארצה, לא מי יוכל לצאת לחול, כרגע זה עדיין לא על הפרק. בסדר, עמיחי, אתה נשאר איתי. בוא נפנה אליך, נובה ובני, כתבנו לענייני בריאות. אז בוא נתעדכן באמת, מה ההמלצה של משרד הבריאות בעניין הזה, גם מבחינת פתיחת החינוך וגם מבחינת פתיחת המשק באופן כללי, מבחינת מסעדות ובתי קפה? כן, רינת, אז תראי, באמת אנחנו רואים שמקדם ההדבקה היום ממשיך במגמת העלייה של השבוע האחרון, הוא כבר מגיע לאחת, מה שאומר שכבר אי אפשר להגיד שאנחנו בירידה בתחלואה, אלא אנחנו מתקרבים אל עבר עלייה בתחלואה, ולכן במשרד הבריאות סבורים שאין לפתוח את החינוך, את כיתות זין עד יוד לפני יום ראשון, הם סבורים שזה יהיה מסוכן, שיש בכך סכנה, אבל צריך לומר לגבי שאר הפתיחות שמדובר עליהן, למעשה ביום ראשון אמורים היו להיפתח המסעדות, בתי הקפה, ברים, גני אירועים, הכל בחפוף כמובן לתו הירוק. ככל הנראה בעניין הזה, משרד הבריאות ימליץ להמתין עוד יום-יומיים, לחכות ליום רביעי, כדי לראות את תמונת המצב מדויקת יותר באשר לתחלואה. וצריך לומר, הנה, סביר להניח שביום רביעי אנחנו לא נראה תמונת מצב טובה יותר, אולי להפך. זאת אומרת, כנראה שמקדם ההדבקה ימשיך לעלות ויהיה אפילו
יותר גבוה ביום רביעי. מצד שני, עדיין אנחנו זוכרים שהמגמות של התחלואה הן די מעורבות. אנחנו רואים את מקדם ההדבקה ממשיך לעלות, אבל את, את מספרם של החולים שמצבם קשה ומאושפזים בבתי החולים, הנתון הזה ממשיך לרדת, מגיע היום כבר ל-742, זה נתון נמוך יחסית, לפחות לחודשיים האחרונים, הנמוך ביותר מתחילת השנה, וכנראה שיצטרכו לדון איזה גמישות מאפשר הפער הזה בין מקדם הדבקה שעולה ועולה אולי אפילו במהירות, מצד שני, באמת תחלואה קשה שיורדת, יכול להיות בגלל אפקט החיסון, האם זה מאפשר איזושהי גמישות או שעדיין צריך לחכות עוד. כבר שמענו את בכירי משרד הבריאות מדברים על כך שבהחלט ייתכן שהם ימליצו לדחות עוד את הפתיחות הבאות שתוכננו. כן, וכמובן אני מניחה שכרגע מי שמחזיק בראשם ככה זה בעלי המסעדות ובתי הקפה שצריכים לקבל איזושהי הכרעה, כי הם מתכוננים כבר ליום ראשון. תודה רבה בשלב הזה, נוב ראובני. בואו נשמע עכשיו את מה שאומר היום ראש הממשלה נתניהו, כשנשאל על ידי אריה גולן בכאן רשת ב', איך למרות החיסונים בישראל, עדיין נתוני התמותה כאן אצלנו כל כך גבוהים, והוא, נתניהו, ראש הממשלה, מוצא את מי להאשים. הנה. החיסונים האלה מצילים חיים של אלפים. אולי עשרות אלפים. ועדיין התמותה כמעט מגיעה ל6,000. זה דבר מזעזע. איך אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת, עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים? איך אנחנו במצב הזה של תמותה כל כך גבוהה? תשאל את הששות והפקות והפקה. פקה, פקה וששה, ששה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון. עמיחי שטיין, כתבנו לענייני פקה פקה, אחר כך הוא מנסה להסביר את העניין, מה הוא אומר? נכון, אז הוא מתייחס בציוד זמן קצר אחר כך, כי הוא ראה באמת את הסערה שפורצת בעקבות ההתבטאות על הפקה פקה, גם הופיעה כבר בתשדירים של חלק מהמפלגות נגד נתניהו, אז הוא בעצם מסביר שהוא יצא נגד הטענות של אותם אנשים, שהוא קרא להם מתנגדי חיסונים, שמתנגדו לחיסונים, אבל הוא באמת התקשה קצת להסביר, צריך לומר, את אותה התבטאות של הפקה פקה, ואנחנו רואים מהשאלה שאריה גולן בעצם הפנה לנתניהו, שהנקודה הזאת של המתים היא לא נקודה שמה שנקרא לנתניהו כל כך נוח להתמודד איתה, גם ראינו בראיונות בטלוויזיה בשבוע האחרון, שהוא לא בדיוק קיים קושי מהבחינה הזאת להתמודד עם כמות המתים הגבוהה ועם כמות התחלואה שעדיין גבוהה ועם העובדה שבעצם אין פתיחה מלאה של המשק. ולכן אנחנו רואים איזה שינוי אולי בטון של נתניהו, גם אגב סרטון שעולה נגיד בטלגרם של נתניהו היום, שבו הוא מדבר רק נתניהו יביא את החיסונים, וגם בפתח ישיבת הממשלה אומר זה מאמץ אישי שלי, כלומר נתניהו מבין שכרגע לא, כנראה אולי לא תהיה פתיחה מלאה לפני הבחירות, ולכן צריך בעצם לא לשווק את הפתיחה שישראל היא המדינה הראשונה שנפתחת, אלא לבוא ולהגיד אם אתם רוצים אותי ותקבלו חיסונים. ועדיין מאוד מעניין הבחירה של הפקה פקה. תודה רבה לך, עמיחי שטיין. ממשיכים בענייני חינוך. האם הממשלה אכן תאשר את החזרת כלל מערכת החינוך, קרי כיתות זין עדיות בערים ירוקות, צהובות וכתומות בהירות, וכן שנת הלימודים תוארך לחשבון החופש הגדול, כפי שהודיע אמש נתניהו. תשובות נקווה בהמשך. אם אלה יתקבלו בזמן התוכנית שלנו, כמובן נעדכן אתכם. אבל עכשיו מצטרפת אלינו מנהלת קריית החינוך גינצבורג ביבנה. שלום, אורית גור כהן, שלום לך. שלום. יו"ר משותף של ארגון מנהיגים. תודה לך. ערוכה לפתיחת בית הספר? אנחנו ערוכים כל הזמן. אנחנו כבר ערוכים לכל תרחיש אפשרי ורק מחכים שהילדים יגיעו. ישנם 4 שכבות שנשכחו בבית והגיע הזמן לקרוא להם ומהר. כלומר, במידה וזה אכן קורה, כפי ששר החינוך מקווה שזה יקרה, הוא אומר אנחנו כבר מוכנים מעכשיו, אבל נגיד וזה יקרה ביום ראשון, אתם כבר ערוכים. כן, אנחנו לא מחכים, לא כי המשרד אומר לנו או כי מישהו משתף אותנו, אלא בגלל שאנחנו בשטח יודעים שהדברים האלה יכולים לקרות, ומכנו את כל התרחישים האפשריים ואופציה לכל מתווה. אוקיי. זאת אומרת, הודעה מסודרת בעניין, אני מבינה מדברייך שלא קיבלתם. לא, למשרד החינוך יש פרקטיקה של מידור השטח וניתוקו, ובעצם אנחנו מגלים את רוב הדברים מהתקשורת לצערי הרב. הוא לא רואה את מנהלי בתי הספר כשותפים לקבלת החלטות עדיין. למה זה, אגב, אם אפשר לשאול את דעתך? שאלה טובה. אולי מהמקום הזה של הצורך הגדול מאוד בהמשך תפיסת הריכוזיות שלא מוכיחה את עצמה, בטח לא בתקופת הקורונה. ובפועל מה שקורה שמגיעים כל מיני מתווים ותוכניות שהן באמת מנותקות מהשטח, ואנחנו נאלצים לעשות אחר כך את ההתאמות ואת השינויים בהתאם לצרכים שלנו. ואם את אומרת מנותק מהשטח, מה את חושבת לגבי המשך התוכנית, המשך הלימודים
על חשבון החופש הגדול בחודש יולי, זה מקובל עלייך? תראי, גם פה, כמו שאמרתי, לא שיתפו את מנהלי בתי הספר ולא בדקו איתם את הצרכים. מקובל עליי כל דבר שנותן מענה, ואני שמחה לעובדה שרואים סוף סוף את התלמידים ונותנים, והמדינה לוקחת אחריות על ילדי ישראל. יחד עם זאת, כדי לעשות תוכניות נכונות, צריך לשתף אותנו. אנחנו, מה שאנחנו יודעים, דרך אגב, זה אך ורק מהתקשורת, ואני מבינה שזה על בסיס של בחירה ותקציב נוסף. צריך להבין שבבחירה גם המורים וגם התלמידים יבחרו אם להגיע או לא, ובהתאם לכך יצטרכו לקבע תוכניות. וכמה מורים את שומעת שכבר הביעו הסכמה לתרום את חודש יולי? כלומר, לא לתרום, הם יקבלו על זה שכר, אבל להתנדב לעניין הזה? קודם כל, עוד פעם, זה הכל מהרגע להרגע בתקשורת, אבל המורים בעיקר מאוד מאוד עייפים ומותשים מהשנה הזאת, רובם זקוקים לחופשה. גם המורים וגם מנהלי בתי הספר עבדו ללא הפסקות, ללא חופשים, בנו בעצם מערך חדש של הוראה, למדו תוכניות חדשות, למדו לעשות דרכי הערכה חדשות. אין הענות בבתי הספר? עוד פעם, לא עמדנו ובדקנו עכשיו מי רוצה ומי לא רוצה, אבל אני מניחה שחלק ניכר ירצה לנוח ולהתכונן לשנת הלימודים הבאה בצורה נכונה. אז את יודעת איך הולכים לפתור את העניין הזה? כלומר, אני סתם מדמיינת איזושהי כיתה שממשיכה ללמוד בחודש יולי, נגיד ההורים מאשרים שהילדים ימשיכו לבוא, אבל אז מחליפים להם את המורה, שזה גם דורש הסתגלות. כלומר, מה, לחודש מסוים מביאים מורה ספציפי לאותה כיתה? קודם כל, תלוי מה המטרה שלשמה פותחים את בית ספר של הקיץ. אם המטרה היא סגירת פערים לימודיים, כמו שהיא מוצרת כרגע בתקשורת, אז זאת אשליה שלא תתקיים בפועל. גם בגלל, עוד פעם, שינוי המורים, וגם בגלל שחלק מהתלמידים, גם הם זקוקים למנוחה, וגם הם יצאו עם ההורים שלהם לחופשות. אם המטרה, שבעיניי היא חשובה אפילו יותר, היא למענים רגשיים וחברתיים, אז יעשה מערך ראוי. בכלל, אם את שואלת אותי מה דעתי, הדבר הנכון והחשוב לעשות זה פשוט לתת למנהלי בתי הספר, לעשות את הערכה ואת המיפויים לצרכים האמיתיים שיש לתלמידים ולקהילות שלהם, לבדוק את המשאבים שלהם ולבנות תוכניות מותאמות בכל מקום. אוקיי. Okay. Okay, אבל רק, את יודעת איך יום כזה צפוי להיראות? יש לך מושג? כמובן שאין לי מושג. עוד פעם, א', כי לא משתפים אותנו, ב', זה עוד לא הגיע לשלב שבו אנחנו תופרים בעצם את התוכניות. מעניין מאוד, מאוד מעניין מה יחליטו, ובאמת באיזה דרך מתכננים לשתף אתכם. אורית גור כהן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו נעזוב קצת את עניין החינוך, נמשיך ליתר חדשות היום, אחרי שהעריכו בישראל שאיראן אחראית לתקיפת הספינה שנמצאת בבעלות ישראלית ביום חמישי האחרון. היום ראש הממשלה אומר בקולו שאכן איראן היא זאת שעומדת מאחורי הפיצוץ. הנה מה שאמר הבוקר לאריה גולן, ראש הממשלה, בכאן רשת ב', הנה. קודם כל, זה אכן פעולה של איראן, זה ברור. ולגבי התגובה, אתה מכיר את המדיניות שלי. איראן היא האויב הגדול ביותר של ישראל, אני נחוש לבלום אותה, אנחנו מכים בה בכל האזור. ולאיראן הכי חשוב לא יהיה נשק גרעיני, עם הסכם או בלי הסכם, את זה גם אמרתי לידידי הנשיא ביידן. רועי קייס, שלום לך. שלום. באיראן מכחישים את הדברים הללו, אפילו במיידי אומרים שזה הכל לצרכים פוליטיים. נכון, ראינו היום את דובר משרד החוץ האיראני, שבאמת מכחיש את הדברים של ראש הממשלה כאן ברשת ב', אומר שבאיראן דואגים לביטחון של המפרץ. זו תגובה, הייתי אומר, די לגיטימית ודי צפויה, אבל באמת מעניין לראות שהאיראנים מנסים להתנער מהאירוע הזה. עכשיו, נגיד שבאמת ההכחשה האיראנית מגיעה יום אחרי שישראל, לפי פרסומים זרים, תוקפת באזור דמשק. אתמול המשטר הסורי אחרי השעה 10 דיווח על כך שמערכות הנ"מ הופעלו בעקבות מתקפת טילים מהאוויר של ישראל לעבר יעדים בדמשק. לפני שאתה ממשיך לסוריה, אני רוצה רק שנשמע בקולו של דובר החוץ האיראני אומר ומכחיש את הדברים הללו, ואז נמשיך לסוריה. נשמע. הנה. אלבטה מן אין וסווסי זהני בימארגונה אירו כנחוס וזיר רג'ים סהיוניסטי נספט באיראן דארה שיז ג'דידי ניסט ולי אינה همه حاکی از یک آشفتگی بسیار عجیبی در سرزمین های اشغالی هست که حاصل رفتارهای
ماجراجویانه و זה מאוד מעניין, כי במידה וזה אכן היה, הייתי חושבת שאולי הם דווקא יתגעו. כן, האיראנים צריך לומר, אוהבים לעשות את הדברים בחתימה נמוכה. את יודעת, גם ששואלים את דוברי משרד החוץ האיראני, האם יש לכם נוכחות צבאית בסוריה, הם אומרים, מה פתאום, יש לנו רק יועצים שמסייעים לצבא הסורי להילחם בטרור. אז בהקשר הזה, נגיד שבאמת אתמול, כמו שאמרתי קודם לכן, הייתה באמת תקיפה שמיוחסת לישראל באזור דמשק, ולפי הערכות כאן, זו למעשה התגובה הישראלית על אותו פיצוץ בספינה במפרץ אומן, שישראל טוענת שזה פיגוע נקמה איראני. צריך לומר, ייחודית באיזשהו אופן, התקיפה הזאת שאפשר לייחס אותה לתגובה. כן, זהו, אני חייב להגיד לך שסך הכל זאת נראית תקיפה סך הכל סטנדרטית. ישראל, לפי פרסומים זרים, תוקפת בעומק סוריה כמעט על בסיס שבועי, יעדים איראנים. הערכה היא שבאמת יעדים איראנים הותקפו, צריך להבין, באזור של דרום דמשק יש שם הרבה נוכחות של גם של המיליציות הפרו-איראניות, גם של חיזבאללה, גם משמרות המהפכה. אבל לפי שאנחנו לא מקבלים איזושהי אינדיקציה שמדובר בתקיפה מאוד חריגה, אין הרוגים, לא ידוע על נזק, כנראה שכן יש נזק, אבל בסופו של דבר אולי ישראל באה להוטט לאיראן, להגיד לה, תראו, אתם תקפתם יד שלנו מחוץ לישראל, אנחנו גם יכולים להקוד בכם, למרות שצריך לומר, ישראל לא צריכה תירוצים כדי לתקוף בסוריה, והיא פועלת ללא לאות כדי באמת לנסות לבלום את ההתבססות של איראן ואת העברות האמל"ח המתקדם. ולכן זה בהחלט מעניין, האם מדובר בתגובה או אולי, לא? אולי יהיה המשך? אולי יהיה המשך? אולי. קייס, אם אתה כבר כאן באולפן, כאן לצידי, אני רוצה לנצל את זה. היום שגריר מאיחוד האמירויות, באופן רשמי השגריר מתחיל לעבוד. נכון, כאן. תראי, אירוע היסטורי מרגש. אנחנו באמת רואים אותו, את ממש מוחמד מחמוד אל-חאג'ה, לפני זמן קצר בבית הנשיא, נפגש עם הנשיא ריבלין, מגיש את כתב האמנה. אירוע מרגש. שגריר ראשון מהמפרץ מגיע לישראל, איש שבאמת עם תארים, איש צריך לומר, הוא עבד במשרד החוץ האמירותי, עובד הרבה זמן, היה הרלש במשך עשור של שר החוץ עבדאללה בן זאי, והוא נפגש כבר היום מוקדם יותר עם שר החוץ גבי אשכנזי, צפוי לבקר ביד בשם, להיפגש מחר עם ראש הממשלה נתניהו. אין ספק, אני חושב באמת אירוע היסטורי, מרגש, לראות שגריר ערבי נוסף בישראל, לא דבר שקורה כל יום. לחלוטין, נאחל לו בהצלחה. בהחלט. רוי קייס, תודה רבה. תודה. עם זה, אנחנו נצא להפסקה ממש ממש קצרה, משהו כמו דקה וחצי, ומיד חוזרים אליכם שוב. איך מרגיש שופט כשיש 250 אלף איש בהפגנה מול בית המשפט העליון? לא טוב. היה הרבה יותר טוב אילו הייתה הפרדה בין דת ומדינה. אני כבר מוכן להודות שפסק הדין היה טעות. שופטים בשר ודם, סדרה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חושבים שאתם יכולים לחזות את תוצאות הבחירות טוב יותר מהסקרים? בואו נראה אתכם. כאן חדשות, בשיתוף אתר המדד, מזמינים אתכם להשתתף בפרויקט הבחירות המיוחד שלנו. בפעם הראשונה בישראל, ורק אצלנו בכאן חדשות, תחזית בחירות המבוססת אך ורק על חוכמת ההמונים. אז איך משתתפים? נכנסים עכשיו לאתר או ליישומון כאן, נרשמים למדד, ממלאים את תחזית המנדטים שלכם וממשיכים להתקן אותה עד לערב הבחירות, שבו כולנו נגלה מי ניצח. הסקרים או אתם? המדד. הרשמו עכשיו באתר וביישומון כאן. התוכנית בחסות ירוק פיסטוק או ירוק אבוקדו, העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. לשמיעה טבעית יותר, ריסאונד 1, מכשיר שמיעה מהפכני מבית אודיומדיק. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. עכשיו לעניין הבא, אברהים חמד. הוא הנהג ההסעות שהותקף אמש בירושלים בשכונת מאה שערים ודרס את איתמר בן אבו, שחשוד בהמתה בקלות דעת. עורכי הדין שלו ביקשו לשחרר אותו וטענו שהוא זה שהותקף. בכל זאת הוחלט להאריך את מעצרו בשלושה ימים, וסולימן מסוודה, תכף נוכל לראות גם את התמונות, תזכורת מאתמול, תמונות קשות, באמת אירוע טרגי. מה הוא עצמו, הנהג, מספר שהיה שם?
כן, רינת, ערב טוב. הנהג עצמו מספר בחקירתו את הדברים הבאים. הוא אומר, הייתי בדרך לעבודה לסוף עוד הסעה. אנשים, נקלעתי להפגנה ואנשים שם זיהו שאני ערבי. בעצם עברו אחד-אחד וכשידעו שאני ערבי החלו לתקוף אותי, לרגום את הרכב באבנים, גם לרגום אותי. ובאיזשהו שלב הוא אומר שהוא ניסה לברוח, כי אם הוא לא היה בורח, הם היו הורגים אותו. אז כן, אפשר לראות גם את התמונות הקשות מאוד על המסך של האירוע אתמול. הוא בעצם לדבריו מאבד שליטה אחרי שכמה אנשים נכנסו לתוך הרכב והחלו לתקוף אותו, ואז בשלב מסוים הוא מאיץ, הוא פוגע בבין ה-47, הוא פשוט הורג אותו, לא היה לו שום סיכוי. היום התקיים דיון בהערכת מעצרו, רינת. בואי נראה דברים שאמרה לנו אחותו של חמד. הם חנקו אותו. הוא אמר לי שמישהו תפס אותי ככה וחינק אותי. אני איבדתי שליטה, אני לא ידעתי מה אני עושה. פשוט מאוד נתנתי, לא נתנתי, אני לא יודע, הייתה רגל שלי, לא ידעתי מה שמתי. פתאום, אם כולם נכנסו אליי, אני ברחתי. איך שברח, חבר שלו התקשר לאמבולנס, התקשר למשטרה, כי אח שלי לא בסיפור הזה בכלל, הוא בן אדם עובד. כן, אכן, אירוע. רינת, אם אנחנו דיברנו ככה ברמת המיקרו על האירוע הזה, אז בואי גם נדבר ברמת המקרו. ומה היה בכלל אתמול במהלך הפורים בירושלים? היו לפחות שלושה מקרים של תקיפת ערבים על ידי יהודים לכאורה, גם באזור שער שכם, גם באזור הגבעה הצרפתית, ובאזור הזה הספציפי שבו היה אירוע הדריסה. אנחנו מדברים על קהילה שהיא פחות או יותר ידועה באירועים האלה, באתגרויות נגד ערבים, קהילת שוב ובנים של ברלנד. הם עומדים שם באזור שבטי ישראל, לא רחוק מכאן, ואנשים פשוט יודעים שאירועים כאלה מתקיימים, תקיפות על רקע לאומני. לצערנו, רינת, אתמול זה נגמר באירוע מאוד טרגי. אכן כך, סולימן, תודה רבה לך על העדכון. תודה. נחזור לענייני הקורונה. מעל 4 מיליון ישראלים כבר התחסנו במנה הראשונה של החיסון, וכעת מחקר של קבוצת חוקרים מאיטליה טוען שייתכן והחיסונים של חברת פייזר פחות יעילים בקרב אנשים שסובלים מהשמנת יתר. שלום, דוקטור דרור דיקר, יושב ראש החברה הישראלית לחקר וטיפול בהשמנה, בית החולים השרון, מרכז רפואי רבין, שלום לך. שלום, צהריים טוב, רמינת. כדי להבין שהבנתי נכון את המחקר, בעצם טוענים שם שייתכן ואנשים שהתחסנו וסובלים מהשמנת יתר, בעצם יש להם סיכוי פחות טוב לפתח את הנוגדנים או את הכמות שצריכים כדי להילחם בקורונה? נכון, אבל אני רוצה לדייק, כי הפתיח היה פחות ממדויק. אוקיי. בסך הכל זה מחקר איטלקי קטן, אבל הוא ראשוני בהיבט הזה שהוא מראה מה מידת הייצור של הנוגדנים אחרי מתן החיסון אצל אנשים שחיים עם השמנה. ומה שהם הוכיחו זה שהאנשים שחיים עם השמנה פיתחו פחות נוגדנים בהשוואה לאנשים שלא חיים עם השמנה. למעשה, הם אמרו שאם את אישה צעירה ורזה, את כנראה תפתחי בצורה הטובה ביותר את הנוגדנים, ואם אתה גבר מבוגר וחי עם השמנה, אז קרוב עדיין שתפתח הכי מעט נוגדנים. אבל צריך לקחת בחשבון שהמחקר הענק והחשוב והמונומנטלי של שירותי בריאות כללית, שבדק 600 אלף איש, אוקיי, והשווה אותם לאנשים שלא חוסנו, הראה שאנשים שחיים עם השמנה, לפחות בטווח הקצר, מוגנים באותה מידה כמו אנשים שלא חיים עם השמנה, והם מפתחים פחות תחלואה, פחות נדבקים, ולפיכך אני חושב שהיעילות של החיסון היא באמת טובה גם לאנשים שחיים עם השמנה. הייצור של נוגדנים הוא פחות טוב. עכשיו, את התופעה הזאת, מה זה אומר הזאת, טווח קצר כשאתה מציין את זה? כל המחקרים בדקו כשבועיים, שלושה עד אחרי החיסון השני. וזה חשוב להדגיש את זה, משום שחיסוני השפעת, למשל, כשבודקים 12 חודש לאחר החיסון, אנחנו רואים שאנשים שחיים עם השמנה מפתחים פחות נוגדנים לעומת אנשים שלא חיים עם השמנה. אז אנחנו יכולים להיות רגועים כאשר אנחנו מסתכלים על המחקר של שירותי בריאות כללית, שבטווח הזה כל מי שחוסן, ולא משנה באיזה קבוצה הוא נמצא, קרוב לוודאי מוגן היטב מפני הידבקות ותחלואה קשה. אז איך אתה מסביר את הפער הזה בין המחקרים, בין המחקר הישראלי שאתה מדבר עליו לבין המחקר האיטלקי?
כי הם בדקו שני דברים שונים. המחקר הישראלי בדק תחלואה והידבקות. המחקר האיטלקי בדק את רמת הנוגדנים בדם. אז קרוב ודאי של אנשים שחיים משמנה יש פחות נוגדנים מאנשים שלא חיים ממשמנה, אבל יש להם עדיין מספיק נוגדנים כדי להתמודד עם ההדבקה ועם התחלואה הקשה. כלומר, אם אני חושבת הלאה מבחינת המחקר הזה במידה ואכן יתקדם, לא יצטרכו לעשות איזשהו שינוי בחיסון שלהם. כלומר, הם לא יצטרכו, אנשים שסובלים מהשמנת יתר, לא יצטרכו לקבל חיסון אחר או מנה נוספת של חיסון, לפי מה שאתה אומר. ממש ממש לא, אבל מה שכן יצטרך לעשות, זה א', לתעדף את האנשים שחיים משמנה מבחינת הנושא של חיסוניות. זאת אומרת, הם קבוצה שהראתה לנו במהלך הקורונה שהתחלואה אצלהם קשה ביותר. האחוז של אנשים שחיים משמנה שמתאשפז בתוך מחלקות הקורונה מגיע כמעט ל-50%. אנשים שמונשמים בתוך יחידות הטיפול נמרץ, רובם אנשים שחיים משמנה. זאת אומרת, השמנה כגורם סיכון לתחלואה קשה בקורונה היא משמעותית ביותר, ולכן הם חייבים להיות מתועדפים בכל חיסון שהוא. החיסון הזה עובד עליהם. המסקנה השנייה, שאנחנו צריך לבחון לאורך זמן, כמה זמן החיסון הזה באמת מגן על אנשים שחיים משמנה, לעומת אנשים שלא חיים ממשמנה. ומחקר כזה מתבצע בימים האלה? כלומר, נבדק ההבדל הזה? אנחנו במרכז שלנו, במרפאת הלונג קורונה, במרפאת המחלימים, אכן בודקים את רמת החיסוניות של אנשים במרחק של זמן מההחלמה, ומנסים לשייך את זה באמת למשקל הגוף. אוקיי, אז לפי מה שאני מבינה מהדברים שלך, עדיין אנשים שאפילו להפך, אנשים שסובלים מהשמנת יתר, שזה מה, BMI 30, צריכים להתחסן אפילו יותר מהר מאנשים שאינם סובלים מהשמנת יתר. אני רוצה לשאול אותך לגבי בית החולים שאתה מנהל את מחלקת הקורונה, שהבנתי שזהו, נסגר? אחרי 12 חודש סגרנו מעגל וסגרנו את מחלקת הקורונה, כן. זאת אומרת שאנחנו נמצאים במצב טוב אם מחלקת הקורונה שנפתחה בבית החולים נסגרה, לא כך? אנחנו נמצאים במצב יותר טוב לפני כמה חודשים. אם אנחנו נמצאים במצב טוב או לא, את זה אנחנו צריך לראות בשבועות הקרובים, אחרי פורים. אבל אני חושב שמה שאנחנו רואים את היעילות המדהימה של החיסון, אנחנו ראינו בשבועות האחרונים הרבה פחות חולים מבוגרים, קשישים, חולים מוסדיים. צערנו הרב ראינו יותר חולים צעירים, אבל גם הכמות שלהם הלכה ופחתה, וגם מקרי המוות הלכו ופחתו, משום שאדם קשיש עם מחלות רקע רבות, שמתאשפז עם מחלת קורונה, הסיכוי שלו להידרדר גבוה יותר מאשר אדם צעיר. ולכן אני חושב שהחיסון שינה את פני המגפה בהיבט הזה, ויש חשיבות עצומה ללכת ולהתחסן בכל הגילאים. וכשאנחנו רואים את מקדם ההדבקה שככה הולך ועולה, מצד שני את מספר החולים הקשה, והנה כראיה המחלקה שלכם שנסגרה, מספר החולים הקשה שהולך ויורד, אני יכולה לשאול את דעתך לגבי המשך פתיחת המשק, איך אתה חושב כגורם מקצועי רפואי, מה אתה חושב שצריך לעשות? אני חושב שהמחלה הזאת היא מחלה מאוד מפתיעה. אני אומר שאנחנו חיים בעידן של אי-ודאות, וצריך לנהל חיים בעידן של אי-ודאות, וצריך לנהל רפואה בעידן של אי-ודאות. זה נושא מאוד מורכב. למדנו על בשרנו כמה מסוכן לעשות דברים לא בזהירות, ולכן צריך לעשות דברים בזהירות. אם הצלחנו להגיע לזה, שאנחנו היום יכולים אולי לסגור בזהירות מחלקות קורונה, צריך לשמר את זה, וצריך לפתוח את המשק בזהירות. להערכתי הזהירה, וזה דעתי הפרטית, כמובן. הווירוס יהיה איתנו עוד תקופה מסוימת, ואנחנו נצטרך ללמוד לחיות ולשמור על האיזונים ועל הבלמים. העניין הזה של ההדבקה, שמקדם ההדבקה, והעניין מול החומרה של המחלה, צריך להבין שאנחנו לא מתעסקים במספרים, אנחנו מתעסקים באנשים, מצד אחד. מצד שני, חייבים להבין שככל שיש יותר הדבקה, סיכון יותר גבוה למוטציות. כל שתי הדבקות יש איזשהו שינוי גנטי בווירוס, ולכן ככל שיהיה יותר אנשים שלא מחוסנים, ככל שיהיו יותר הדבקות, יש סכנה למוטציה שהווירוס לא יחסה. Okay. ולכן אנחנו חייבים להתחסן ולמנוע את ההדבקות האלה, ולכן מקדם ההדבקה הוא בהיבט הזה חשוב. Okay. מצד שני, החומרה של המחלה הולכת ופוחת, כי גם הגילאים הולכים ויורדים, וכנראה אנחנו מטפלים קצת יותר טוב. אז אלו okay. לא שני דברים סותרים. צריך ללמוד איך חיים לצד. חד משמעי, צריך ללמוד איך לחיות, צריך לשמור וצריך להתחסן. דוקטור דיקר, תודה רבה על הדברים האלה. בבקשה.
נקפוץ כעת לנדבג, שם החל היום הפיילוט של הצמיד או האזיק האלקטרוני שאמור להוות חלופה לבידוד במלוניות עבור מי שחוזר ארצה. שרון עידן, שלום לך, שם אתמול אמרו לנו בונים על פיילוט של 100 אנשים, נזכיר, זה וולנטרי, איך הולך עד כה שרון? תראי, זה עוד רגע מתחיל, רינת, כלומר, הטיסה הראשונה שהיא בעצם טיסת הפיילוט, הרקיע מפרנקפורט, תוחלת ב5.5, עוד 45 דקות, ולמעשה באותה טיסה יוכלו לבחור הנושאים שנמצאים בתוכה, האם ללכת למלונית, לבידוד של כשבועיים, או בעצם לקבל את הצמיד. אגב, הצמיד עצמו הוא צמיד שכאשר מקבלים אותו צריך לתת פיקדון של 1,500 שקלים. וואו. הוא מגיע עם סוג של טלפון סלולרי שמגיע איתו. כן? מה הסיכוי שהאנשים הזה יבחרו בזה? לא, אני חושב שהסיכוי הוא גבוה, הסיכוי הוא גבוה מאוד, משום שכמעט כל סכום כנראה עדיף מללכת למלונית, מה גם שהסכום הזה חוזר, זאת אומרת, זה פיקדון, רק כדי שגם הצמיד עצמו וגם הטלפון הסלולרי החסום המיוחד שמקבלים איתו, ועוד כמה אביזרים דיגיטליים כאלה ואחרים, לא ילכו לאיבוד, יעלמו, יישברו, פיקדון שמוחזר, בסופו של דבר כנראה הרוב הגדול ירצה. אגב, זאת בדיוק גם הנקודה, תראי, אנחנו נראה היום את 100 האנשים האלה יוצאים עם הצמידים, בעצם יש איכון שלהם בבית, וכל רגע נתון יודעים איפה הם נמצאים, וגם הפלאפון הזה מודיע לך כמה שעות, דקות, ימים נשארו לך עד שאתה יוצא מהבידוד. העניין הוא שבטיסות הבאות היום, או מחר או מחרתיים, לא ברור כמה צמידים כאלה אכן משרד הבריאות שאחראי על הפרויקט הזה למעשה יוכל להוציא. אני מניח שהביקוש כמובן יהיה הרבה יותר גדול מההיצע. ייתכן מאוד שאנחנו נראה בזמן הקרוב גם את המספרים עולים. חשוב להדגיש, רינת, בעצם זה לא שמה היום כל אדם שרוצה בוחר בין מלונית לבין הצמיד. יש לנו את הפיילוט היום, אחריו אני מניח שאנחנו נראה רק מלוניות, ובהמשך כנראה עוד כהנה וכהנה שיכולים להמשיך עם צמידים. היום זה מה, נאמר ברי המזל, שמגיעים מפרנקפורט ממש עוד 40-45 דקות. תודה רבה, שרון. נצא עכשיו להפסקה קצרצרה, דקה וחצי, וחוזרים אליכם. זכינו בראש ממשלה צנוע מאוד שנכבה אל הכלים. אמרתי לו, ביבי, בוא, הרי המענק הזה בזכותך, אבל הוא רק תן לו להצטנע. אתה יודע שהוא הביא את החיסונים לארץ? מה אתה אומר? זה סקופ. איך זה שהוא לא אמר אף מילה עד עכשיו? צנוע. זהו זה, חמישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בראשון. לא רשימה של הצעות חוק, וכאן כתוב לך מה להצביע. וזה לא משנה מה דעתי, אם אני בעד או נגד. נכון. כאן 11 מציג גילי איצקוביץ', אבי קושניר, ענת וקסמן, קובי מיימון, נעמי לבוב, יניב ביטון, צחי הלוי, ליטל שוורץ. ביקשת 1147 הסתייגויות לתקציב. הרבה, לא ספרתי. תסתכלו עליהן ותראו מה נהיה מאיתנו. תהפוך את זה לדף מסרים, ונתחיל לדחוף לתקשורת ורשתות. מותק בול באמצע, סדרה חדשה, מראשון, בכל ערב אחרי החדשות. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט. הגיע הזמן להכניס קצת שמחה הביתה. דן דיזיין סנטר, הווה נרעננה את הבית. כחול שמיים או כחול ים, העיקר שתנשמו אוויר נקי יותר בבית עם אקו 2 של טמבור. חזרנו ישר לארצות הברית יותר מחודש אחרי שהפסיד את הבחירות. הנשיא לשעבר דונלד טראמפ שב לנאום בפני הבייס שלו אמש, ומאותת על חזרה לחיים הציבוריים. Actually, as you know, they just lost the White House, but it's one of those things. But who knows? Who knows? I may even decide to beat them for a third time, okay? For a third time. כן, פעם שלישית. נתן גוטמן, שלום לך, ובניגוד לקודמיו, גם כאן. טראמפ לא מחכה ככה שמשהו יתקרר כאן לפני שהוא מחליט לקטול את ביידן, ככה צריך לקרוא לזה. חלק רב מהנאום שלו הוא מדבר על הכישלונות שביידן הספיק לעשות בחודש אחד בלבד.
כן, יש איזה מסורת בפוליטיקה האמריקנית שנשיאים לשעבר קצת זזים הצידה, שומרים על פרופיל נמוך. יש אגב גם מסורת פוליטית שנשיא שגורם למפלגה שלו להפסד, כלומר מפסיד את הבית הלבן ואת בתי הקונגרס, לא מזדרז לעלות על הבמה כל כך מהר. כן, אבל דונלד טראמפ לא מתנהג לפי המוסכמות, אנחנו יודעים את זה כבר מזמן, ואת הנאום הזה שלו, את השעה וחצי של הנאום שהוא חזר, הוא בעצם מקדיש לכמה תמות מרכזיות, אחת מהן היא מתקפה על ג'ו ביידן. הוא חושב שמה שג'ו ביידן עשה בחודש הראשון לכהונתו היה איום ונורא, שהוא הורס את כל ההישגים של דונלד טראמפ, בתחומי הכלכלה, בתחומי המאבק בקורונה, תחום ההגירה, נושא שהוא דיבר עליו הרבה, והוא גם מוסיף את העוד אלמנט החדש הזה בנאומים שלו, כי בסופו של דבר זה היה נאום בחירות שכמותו שמענו לא פעם, הוא מוסיף את כל העניין הזה של הבחירות שנגנבו ממנו, ואיך השופטי בית המשפט העליון פחדו להתערב, ואיך שהיו זיופים בקלפיות, ואיך שצריך לשנות את שיטת הבחירות, וזה משהו שהקהל הזה, הקהל השמרני, מאוד מאוד אוהב לשמוע ומאוד מסכים איתו. תודה רבה לך, נתן, הרבה טענות יש לו לטראמפ. תודה. טוב, טקס פרסי גלובוס הזהב ששודר ב-YES ובסטינק TV התקיים אמש באיחור אופנתי, זה כמובן בשל הקורונה, ואיך לא, התקיים באמצעות הזום, מה שהוביל לטיבול משעשע בצורת עניינים טכניים של מיוט ואן-מיוט, אבל כל זה לא באמת מעניין, כי לנו הייתה מועמדת משלנו שם, הנה היא בריאיון, מחלקת טיפים איך ללמוד יידיש, תראו. But my greatest tip to give you is to surround yourself with an amazing team. I had the best teacher, the best Yiddish teacher, Eli Rosen, the best piano teacher, and to be really dedicated to it. I mean, yeah, I went to sleep with Yiddish and woke up with Yiddish. I mean, to be a little bit obsessed with it and to have the greatest people around you. That's my tip. שלום לך, מאיה רחלין. שלום, רינת. אני חושבת שהטקס הזה היה יכול להיות הרבה יותר מעניין אם היא הייתה זוכה, אבל זאת דעתי הסובייקטיבית. זה בטוח, אבל תראי, הציפיות לא היו גבוהות. הסתפקנו בכבוד שיש, הסתפקנו כמובן לראות אותה על המסך עם כל המועמדות באמת שמות ענקיים של הוליווד, גם אם בסוף הפרס הלך לקווינס גמביט. בואי נראה את רגע ההכרזה. And the Golden Globe goes to... Anya Taylor joined for the Queen's Gambit. Queen's Gambit שזכתה לא רק בפרס על השחקנית הטובה ביותר במיני סדרה, אלא גם בפרס המיני סדרה הטובה ביותר. כך שבאמת זאת לא הייתה הפתעה, אבל זה באמת היה כבוד מספק. הייתה גם כמובן את הנציגות שלנו עם גל גדות שניקה פרס, ואם את ממש רוצה, אז גם סשה ברון כהן שזכה בסרט ההמשך לגבור. למה לא? נכניס אותו גם תחת הכנפיים שלנו. נספח אותו. את הקטע ראית? כן? וואו, תשמעי. אני עכשיו, זה מה שאני אעשה בסופן. את חייבת, עכשיו את כבר חייבת, כי הסדרה כתפה שוב 4 פרסים. נטפליקס כמובן עושה את זה שוב, לא רק עם קווינס גמביט ולא רק עם המועמדויות הנרחבות, אלא גם עם הקטר שזכתה גם בסדרת הדרמה הטובה ביותר, וגם בשחקנים, על השחקנים הטובים ביותר, לאמה קורן ששיחקה את דיאנה, את ג'וש אוקונור ששיחק את הנסיך צ'ארלס, הדמויות המרכזיות העונה, והשחקנית ששיחקה את מרגרט תאצ'ר. אולי נראה את הדברים שאמרה אמה קורן ברגע שהיא קיבלה את הפרס. יאללה. Globe goes to Emma Corrin, The Crown. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, the HFPA, for this incredible honor. What? Thank you so much to everyone. מהקצת שראיתי, היא באמת אדירה, את יודעת, זה מאוד משעשע, מה היא בבית שלה? כולם היו בבתים, או את יודעת, שירה הסטסה במיוחד להוליווד, אבל כן ישבה וקיבלה את זה בנפרד. היה קהל מאוד מאוד מצומצם, אפילו המנחות, טינה פיי ואמי פולר, היו בשני מתחמים שונים לחלוטין, אבל הקטר באמת, את יודעת, כתפו שם מהרבה מאוד פרסים על העונה האחרונה, עונה מספר 4, לא האחרונה לגמרי, אבל עונה מספר 4, שהייתה באמת מאוד מאוד יוצאת, אבל אנחנו יודעות שראו אותם גם בארמון בקינגהם, הרבה מאוד ביקורת על כך שבעצם בעונה הזאת הם נגעו בנושא אולי הכי רגיש של בית המלוכה בשנים האחרונות, וזה כל הסיפור של הנסיכה דיאנה, חוסר העונים שלה מול משפחת המלוכה. כן. כי את יודעת, בדיוק החלקים הכי הכי רגישים שלה. כמובן, זה גם מראה לנו כמה בעצם עדיין משפחת המלוכה כל כך מעניין
מעניינת אותנו, הציבור. ושימי לב לקישור הזה, ככה לרעיון של אופרה ווינפרי, ככה, לא הכנתי מראש בכלל. הרעיון של אופרה ווינפרי שאמרו להיות בשבוע הבא ביום ראשון, אבל כבר יצא טיזר עם הדוכסים הארי ומייגן. בואי נראה את הטיזר ותמשיכי משם. יאללה. הנה. You know, for me, I'm just really relieved and happy to be sitting here talking to you with my wife by my side. Because I can't begin to imagine what it must have been like for her going through this process by herself all those years ago. Because it has been unbelievably tough for the two of us, but at least we had each other. וואי וואי, אבל בממלכה דרוכים לחלוטין לקראת הרעיון הזה. מה הם חוששים שהוא יגיד? תראי, כנראה שזה הולך להיות באמת רעיון שמשווים אותו לרעיון הפנורמי של דיאנה ב-95, שיפוצץ את הכל, יחשוף את הסודות המלוכלכים גם מאחורי העזיבה שלהם את בית המלוכה, וגם על החיים החדשים שלהם כרגע, אולי גם על ההיריון הצפוי. מייגן מרקל אמנם לא דיברה בטריילרים ששודרו, אבל כנראה שיש לה הרבה מאוד מה להגיד. גם על איך סיבה למה שומרים אותה ככה בשקט. תראי, הרי ומייגן גם יוצאים הרבה מאוד נגד התקשורת הבריטית, נגד כלי התקשורת. הם טוענים שהם הורסים להם את החיים, גם בראיון לג'יימס קורדן שפורסם בסוף השבוע. הרי דיבר על זה, והוא אמר על הכתר, אגב, שהוא ראה את הכתר, אבל לפחות זה פיקשן, לפחות זה מומצא שמבוסס, ויותר אכפת לו ממה שכותבים עליו הצהובונים. אז אנחנו כן יודעות שהם מאוד מאוד כועסים על הדבר הזה, והרי אפילו אומר בריאיון לאופרה ווינפרי שהוא מפחד שההיסטוריה תחזור על עצמה, שהרדיפה התקשורתית כלפיו וכלפי אשתו תגיע לרמה של הרדיפה התקשורתית שהייתה אחרי אמא שלו, כזאת שהיו כאלה שטענו שגם הובילה למותה, וזה הדבר שהכי הכי מפחיד אותו בעניין הזה. בבית המלוכה לא ידעו על הרעיון הזה עם אופרה ווינפרי עד שהוא פורסם בתקשורת. יש כעס מאוד מאוד גדול, ובואי נזכור שכל זה קורה כשממשיכים להגיע דיווחים על מצבו של הדוכס מאדינבורו, סבא של הרי. טוענים אגב שהרי עכשיו בבידוד, מחכה לראות אם הוא יצטרך לחזור הביתה להיפרד ממנו. הוא היום עבר לבית חולים אחר כדי להמשיך לטפל במחלה שלו. אומרים שזאת מחלה זיהומית, אבל שיש גם בעיה בלב שצריך לבדוק. זאת ההודעה שיצאה היום מארמון בקינגהאם, כך שבאמת, כמו שאמרת, סוער שם ומאוד מאוד דומה לסערות מהכתר. רפואה שלמה לנסיך פיליפ, וכמובן, את יודעת, מחכים לרעיון הזה. זאת תהיה דרמה אמיתית אם זה יתפוצץ בגלל משהו כזה, אבל כמובן נאחל לו רפואה שלמה, ואני מחכה לראות את הרעיון הזה של אופרה ווינפרי. תודה רבה לך, מאיה. תודה. זהו, עד כאן העדכון שלנו, עד כאן התוכנית שלנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 4:15, עכשיו ערב ערב עם דוב גילר. שלום דובי.